צריך עזרה? כן, את יכולה לפרוט לי את 20 שקל בבקשה? לפרוט לך את ה-20? כן. יש לך פה 100 ויש לך 20. אתה יכול לפרוט לי אחי את ה-20? אתה מחזיק ביד 100 שקל. זקוק לעזרה? יש לך אולי לפרוט לי ל-10-10? ל-10-10? לא, יש לך פה 100 שקל ביד. אתה צריך עזרה? אני צריך לפרוט ל-10-10, את יכולה לפרוט לי אולי? בוא נשאל פה רגע בקרב, אולי לפרוט לך. זה 20 נכון אבל? לא, זה 100. אתה רוצה לעבור כביש או מה? לא, אתה יכול לפרוט לי? לפרוט לך? כן, 20 ל-10-10. 20, זה 100. זה 100 שאתה מחזיק, תשים אותם בכיס, וזה 20 שקל אם אתה רוצה צריך לנסיעה. צריך עזרה? אתה יכול לפרוט לי אחי? כמה אתה צריך? 10-10. מה 10? יש לך 100 אחי. אתה צריך עזרה? את יכולה אולי לפרוט לי? כן, זה 20, אני צריך שתי מטבעות של 10. זה שטר של 200. אתה צריך שתי מטבעות של 10? זה תשים לב, זה תשים בתיק. אתה יכול לפרוט לי את ה-20 אחי? לפרוט לך את זה 200. מה שהבאת לי, תביא לי את ה-20? כן אחי, זה מה שהבאתי. זה 200? זה 200, כן. אתה יכול לפרוט לי אחי? ל-10-10? זה שטר של 200 גבר. יש לך... זה 20. זה 200 יש לך פה, לא 20. זה 200? אחד זה 200 ואחד זה 20. רק שים לב שלא כן. יסדרו אותך. טוב, תודה רבה.